איזו התרגשות להגיע לכאן למסעדה חדשה ברומניה. המסעדה היחידה כאן בערים. תבואו אליי ליום הזה, בהחלט מעניין, יש פה הרבה מאוד הפתעות. אני אראה לכם את הנוף הזה מתוך המסעדה עוד שנייה. מסעדה באמת מפוארת ויפה. זאת המסעדה. ברוב המקרים, המסעדות הכשרות בעולם נמצאות בערי בירה, כמו וינה, בודפשט וכאלה. למצוא מסעדה כשרה בתוך הערים, לבלות בערים וגם לאכול כשר, זה דבר שהוא מאוד נדיר. וכאן יש חידוש שמשה רווח פתח כאן מסעדה באמת עם נוף מטורף. עכשיו, מה שהכי מדהים פה, מעבר למסעדה מאוד מאוד טובה ומדהימה, תראו את המסעדה מאחוריי. כאן בנהר, ממש ממול המסעדה, יש נהר מדהים ויפה, עם הנוף ההררי הזה מאחורינו. אתם תוכלו לדוג דגים, אוקיי? להביא את הדגים האלה למסעדה, ובמסעדה יבשלו לכם אותם, ינקו לכם אותם, ואתם בעצם תאכלו את הדג שאתם דגתם. אטרקציה מדהימה לכם, לילדים. אז יש לכם מקום חדש כאן, ברומניה. אני שמח ונרגש לחשוף לכם את המקום הזה. אני אראה לכם את החלק האחורי של המסעדה. יש לנו בריכות דגים, רק דגי פורל, שזה דג מאוד מאוד טעים. הדגים האלה דגים אותם מהנחל לידינו. תראו את הבתים, תראו את האווירה, תראו את הנוף, תראו את הערים, איזה יופי.